הסדרה הגיאומטרית, אין לך פה מה לחשוב. אומרים לך. נותנים לך שלושה איברים, כל מה שבגדר נתון, אתה יכול לחיות איתו ולהשתמש. להתחיל לפתור או לא? לא, אוקיי. אני לא תהיה לי.
אחד זה ארבע, מאה זה ארבע, הסדרה הזאת היא נתון שהיא, אחד זה אחד, הסדרה הזאת נתון שהיא חשבונית. בואו נתפוס את האיברים האלה בזוגות, היה לנו ממש תרגיל כזה שפתרנו בכיתה. פה כתוב A1 מינוס A2, A1 פלוס A2, A3 מינוס A4, A3 ועוד A4, A99 מינוס A100, A99 ועוד A100. נוציא החוצה את זה שזה מינוס D. מה נקבל סך הכל? מינוס D. A1 ועוד A2 ועוד A3 ועוד A99 ועוד A100. זה מינוס D. 100 חלקי 2, A1 ועוד A, 100. מאה שווה 1 ועוד N מינוס 1, שזה כמה איברים סך הכל? 100 פעמים D. כמה ה-D שלי אני לא יודע. זה 4 שווה. כן, ארבע שווה, לא שמתי לב, ארבע שווה, תודה. כמה יוצא לנו פה? שלוש חלקי כמה? אז יוצא שליש. צודק? לא, רציתי שיצא שליש. אחד חלקי 33 כמובן. זהו, עכשיו אני מציב את זה. אז מה יש לנו פה? מינוס אחד חלקי 33 כפול 50 כפול 5. יוצא סך הכל 250 במינוס חלקי כמה? 33. כן. פירקתי את זה לזוגים ואי זוגים ואז עצרתי מהאי זוגים את הזוגים. כן, אבל הזוגים זה לא סדרה חשבונית. למה לא? תבדוק, נראה לי שלא. לא יודע. כן, אבל יצא לך נכון במקרה. לא סדרה חשבונית. נראה לי, תבדוק, אולי אני טועה. תיקח סתם סדרה חשבונית, תעלה אותם בריבוע, תבדוק אם זה נכון, אני מכיר את הבעיה הזאת. זאת אומרת, יצא לך במקרה, אבל זה לא נכון. אוקיי, כן. אם אתה עושה מינוס 1 וחזקת n פלוס 1, כאילו זה לא בתרגילים האלה בדרך כלל, אבל... מינוס 1, אוקיי, מה אתה רוצה לעשות עם זה? ניסיתי לעשות ולהוציא את זה, ואז לעשות סכום של מספרים כאילו... עם של בריבוע? ואז חיפשתי את הדין. לא ילך, יהיה לך מאוד קשה פה עוד פעם, בגלל שזה לא... בגלל שזה לא עובד. זהו, יצא לי גם דין מגיל כזה, לא... נתון שסדרת ההפרשים היא סדרה הנדסית. מה זה A2? זה A1 ועוד B1. מסכים איתי? 1 ועוד 1 ייתן 2. מה זה A3? A1 ועוד B1 ועוד B. היינו גם בסרט הזה. כן, כשהיה לנו הפרשים של הפרשים. נכון. לא רק הפרשים של הפרשים, גם מישהו שאל פעם. מה זה AN? זה A1 ועוד B1 ועוד B2, רק צריך טיפה פה להיזהר, עד B של N מינוס 1. אז מה זה AN? A1, כמה זה A1? 1. 1 ועוד? סכום של הסדרה הקודמת. סכום של הסדרה ההנדסית. שהאיבר הראשון שלה זה B1 שהוא כמה? 1. ה-Q שלה זה 3. כמות האיברים היא N מינוס 1. מינוס 1.
חלקי? האיברים אין לנו שתיים, לא? למה אין לנו שתיים? כבר אין כאילו אחד איברים פחות. כן, אבל בסדרה זה אין, בסדרה זה אין, זה לא אין מינוס אחד. חלקי? שלוש, מינוס אחד. אני מתבלבל עם הנוסחה. אז יש לי פה אחד ועוד. שלוש ב-n מינוס אחד מינוס אחד, וכל זה חלקי מה? שתיים. או אם תרצו, חצי כפול שלוש ב-n מינוס אחד. כי הוא ועוד חצי, או אם תרצו שישית. למה ועוד? פחות חצי. פחות חצי. לא, לא, ועוד. ועוד, הכל טוב. אה, נכון, נכון, כי העלית את זה, כן. וזה AN. למה כתבתי את זה ככה? כי אני רוצה להוסיף סעיף בתרגיל, למרות שלא ביקשו. אני מבקש לא רק למצוא את AN, אלא אני מבקש מה למצוא גם את SN. ואני מבקש כדי עוד פעם להזכיר לכולם, אולי מישהו ימשיך בפה, את ה... את הכוח של האיבר הכללי. האיבר הכללי אומר לנו איך האיברים באמת מה? בנויים. כלומר, A1 זה 1, אבל זה לא באמת 1. מה זה באמת? שישית כפול 3 בראשונה, ו-A2 זה לא באמת 2. מה זה? ו-n הוא שישית כפול 3 ב-n ועוד מה? חצי. עכשיו מה אני רוצה לעשות? לחבר. אז יהיה לי פה שישית 3 בראשונה ועוד 3 ב-n ועוד מחצית ועוד מחצית ועוד יוצא שישית, שלוש, שלוש ב-n מינוס אחד, שלוש מינוס אחד, ועוד מחצית. אני לא מסדר את זה מכאן, רק רציתי עוד פעם להזכיר לכם את כוחו של האיבר הכללי. כוחו של האיבר הכללי לספר לכם איך הסדרה הזאת היא באמת בנויה, ואז הוא עוזר לכם בשלב הסחימה. מאוד חשוב להפנים את זה. מאוד חשוב להפנים את זה. רגע, עשית סכום? כן, לא ביקשו, אבל עשיתי גם את הסכום. טוב, תפנימו. 1.69, תרגילה, בזוז. 1.69, תרגיל 4.
יאללה, 1.69.4, ריכוז. רגע. מינוס 3n, מינוס
עכשיו בכל מקום שיש אין, מה אני מציב? אין מינוס אחד בריבוע, מינוס שלוש אין מינוס אחד, וכל זה מה נותן לנו? את אין. בואו נסדר את זה. ארבע אין בריבוע מינוס שלוש אין מינוס. ארבע אין בריבוע מינוס שמונה ועוד ארבע מינוס שלוש אין פלוס שלוש. ארבע אין בריבוע מינוס שלוש אין מינוס ארבע אין בריבוע ועוד שמונה אין מינוס ארבע פלוס שלוש אין מינוס שלוש. ארבע אין בריבוע שלוש אין, מה אני סך הכל מקבל? שמונה אין מינוס שבע. כמה זה אין ועוד אחד? שמונה אין ועוד אחד מינוס שבע, שיוצא שמונה אין ועוד מה? כמה זה n ועוד 1 מינוס n? 8 n ועוד 1 מינוס 8 n מינוס 7. אז כמה זה n ועוד 1 מינוס n? זה 8. הפרש קבוע. מפה נובע סדרה חשבונית. מי שיכתוב לי את זה, זה לא יספק אותי. למה זה לא יספק אותי? וזה קשור גם לסעיף הבא. בגלל שצריך להראות שזה שסי שווה ל... זה לא יספק אותי. מעולה, כי... כשדיברנו על SN, ואמרנו שזה N חצי, שתי אחד, ועוד N מינוס אחד כפול D, אמרנו שאם זו סדרה חשבונית, היא חייבת להיות משהו AN בריבוע, ועוד משהו BN, ועוד כמה? אפס. בגלל שזה המצב, זה מספק אותי. לא מספיק לי שתגידו לי שזו סדרה חשבונית. זו סדרה חשבונית שהמקור שלה הוא מסכום שמתאים ל-AN בריבוע ועוד BN ועוד מה? זאת הסיבה למה סעיף ב', והראיתי לכם את זה בזמנו בכיתה, ש-SN שווה לכמה? אותו דבר, אבל ועוד שתיים, ומי שיתחיל לעבוד פה יקבל את אותו דבר, ותהיה לו תחושה שגם זאת סדרה חשבונית, אבל היא לא סדרה חשבונית. ואם תזכרו, היא סדרה חשבונית מהאיבר השני. לא נעשה את זה כי אנחנו לא צריכים, אבל בגלל שה-C פה שונה מ-0, וזה לא מקיים את התבנית המאוד בסיסית הזאת של סדרה חשבונית, כי פה נובע, הסדרה לא חשבונית. כן. צריך להוכיח. תבנית לא מתקיימת ונגמר העניין. זה הצורך גם שאני יודעת. כן, זה סעיף בשואה. נכון, סעיף בשואה מי שיודע, יודע את זה כמובן. מי שלא יודע, לא. שבדיוק למה הוכחנו, מי שלא מה יתחיל לעבוד, עוד יחשוב שזו סדרה חשבונית. היו תרגילים שזה... תזכרו כשעשיתי לכם בכיתה את זה, נתתי לכם להרגיש שזו סדרה חשבונית, ואז בדקתי והראיתי לכם, לא יודע אם אתם זוכרים, אבל עשיתם. הנה הנימוק. צריך להוכיח למה... הנה ההוכחה. אנחנו רוצים עוד לעשות. מה לא טוב לכם? ספרו לי, כן. הנה, הוכחה בצד. זאת הנוסחה לסדרה חשבונית? ה-C של ה-0? פה לא 0? לא מתאים לסדרה חשבונית. אם אתה רוצה ממש להוכיח, אתה מוזמן לבוא, להגיע לזה, כן? ואז לראות שה-AN וה-S לא מתאימים. שזה מה שעשיתי אז. יאללה, 1.70, תרגיל 4. אחד שבעים, תרגיל 4. בסדר, התעוררת? איך לשטוף פנים? איזה? תרגיל 1.74? מה הבעיה עם לוגי? מה אכפת לך זה לוגי? אני דוחה את זה. כי זה גם סדרה, עשיתי. זה לא עושה אינדוקציה, רע.
כן, אין בעיה. זה בסדר?